ליצנים שמחים בדרכים, כתבה ריקי זקן. ליצנים יוצאים לשמוח בדרכים. חיוך להם הרוח מסתיר חצי פנים, שמחים היום הליצנים. שמש במרום היא שרה, ליצנים מהירה. הגיע זמן ריצה, השמש ממריצה. גם ציפור התעוררה אל השמש מיירה, ובכל שירה ליצנים היא מהירה. אורו, כי צריך ללכת, הציפור מזרזת. קומו, אל תנומו, קומו אורו ליצנים, צאו לצמח בדרכים. ספרו בדיחה וכולנו נצחק, ביום שמח, יום של חג. ביי ביי.